החיים שלנו הפכו לשיחת וידאו אחת גדולה. אה, לא כל כך נורא. איך זה שיש לנו מצלמות משוגעות בנייד, יכולת לצפות בסרטונים ב-4K ובשיבורים חיים, באיכות מרהיבה, ושיחות הוידאו עדיין נראות כמו... שיחות וידאו זה מבאס תמיד, זה ממש לא קשור לתקופה הזאת. אז איך נראים מאחורי הקלעים של הדבר הזה? והאם יש משהו שאפשר לעשות? פניתי לכמה מומחים, בוידאו כמובן. היי, אני קוראים ערן יריב, אני מנהל קבוצת מחקר ופיתוח במייקרוסופט בישראל. נעים מאוד, לי קוראים אמירי שלום, אני הארכיטקט הראשי ואחראי על כל האופרציה בוויידר. עם המידע הזה חזרתי לעורכת שלי, דניאלה. טוב, נתחיל עם התהליך. יאללה. הדבר הראשון שצריך לקרות בשיחת וידאו הוא להפוך את הקול והתמונה שלנו למשהו שהתוכנה מבינה. שלב ראשון, קידוד. בידוד? זה קורה גם בכל סרטון שאנחנו מצלמים בנייד. הקול והתמונה שלנו עוברים תהליך נפרד. כל תמונה היא בעצם עשויה מפיקסלים. מלא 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 נקודות שמרכיבות את התמונה, ולכל אחד יש את המיקום שלה, איפה היא בתמונה, ואת הצבע שלה, מתוך אלפי גוונים שאפשר לבחור מהם. ככל שיש יותר פיקסלים ויותר גוונים, ככה התמונה איכותית יותר. הכל הוא רצף בלתי פוסק של צלילים. התוכנה לא יכולה להתמודד עם זה, אז היא דוגמת צליל כל כמה חלקיקי שנייה. מי שמאזין, לא מבחין בהבדל. אבל האיכות שדיברנו עליה בחלק הקודם יוצרת בעיה. בעיה, מה בעיה? הדבר היא שאנחנו מדברים, זה יהיה בזמן אמת. נכון, אנחנו לא יכולים לאפשר שזה יגיע באיחור. בטכנולוגיה שיש היום, אם נרצה לנהל שיחת וידאו ברשת הביתית שלנו, באיכות שדומה לסרטון שאנחנו מצלמים ב-4K או ב-HD שיש לנו בנייד, זה מה שנקבל. בין כל משפט. אז המפתחים והמפתחות צריכים לבחור איכות או מהירות. והם בוחרים במהירות. והדבר הזה דורש תחיסה. תחיסה לוקחת את כמות המידע ומקטינה אותו למאית או לפעמים אלפית מכמות המידע הרגיל שלו. קובץ עם פחות מידע שוקל פחות וקל יותר להעביר במהירות. סוג הדחיסה שעושים נקרא בסלנג המקצועי לוסי, כי בדרך מאבדים נתונים. למשל, כמו הגורל של החתול הזה. הרי כדי להבין מה קורה בתמונה, אני לא חייבת את המידע המדויק מכל הפיקסלים שלה. גם בגרסה המדושטשת, ברור לי שזה חתול, והם גם ברורים לי הרבה פרטים לגביו. בשיחות הוידאו של ימינו, הדחיסה הרבה יותר חכמה. היא בעצם מסתכלת על התמונה ושואלת, מה הכי חשוב שיעבור בה? הספר הזה שנמצא פה מאחוריי, לא משתנה כל השיחה שלנו. ולכן המחשב צריך לצלם אותו פעם אחת ולהעביר אותו פעם אחת, ולא בכל פריים שעובר מועבר התמונה של הספר. מה שמועבר בעיקר זה מצב אזור הפנים שלי, תנועת השפתיים שלי. כל זה בהנחה שאני לא זזה יותר מדי. אבל מה קורה כשחורגים מהנורמה? ככל שאת עושה יותר שינויים בתמונה, במיוחד אם את מזיזה את כל הגוף שלך בצורה מהירה, או את משנה לגמרי חלק אחוז מאוד גדול של תמונה, השינויים יהפכו להיות מאוד מאוד גדולים. הוא לא מספיק לעשות את זה, ואז את רואה ריבועים, קפיצות, כל בעיות הרגילות שאת רואה כל הזמן. מה לגבי הסאונד? בדרך כלל בסאונד יש פחות בעיה לבוא ולעשות אותו באיכות יחסית די גבוהה, גם בתנאי אינטרנט פחות טובים. ועדיין, טריק שמשתמשים בו הוא לסנן צלילים לא רלוונטיים. קול עם מאפיינים אנושיים, עם רעש של שופל או סירנה, אאוט. זו גם הסיבה שכשמנסים להשמיע מוזיקה בשיחה, זה נשמע די מעניין. אני יכולה לשים שנייה מוזיקה. יאללה. שמעתי את המילה שמיים, לא שמעתי את המילה שלפני. אל ראשי, היו לי יום ו... הפסקתי לשמוע. ברגע שהצליל והתמונה נדחסו, הם מוכנים לשידור, אבל האינטרנט לא פשוט משדר ברצף. אז כל כמה צלילים ותמונות נארזים בחבילה קטנטנה, פקט או פקטה, ומשוגרים אל הרשת. ואת שוב תקועה. אוקיי. פקטה טיפוסית היא בערך 4,000 בייט. ב4 קילו בייט אני יכול להעביר חצי שנייה של אודיו ואלפית שנייה של וידאו. מדובר על מיליוני פקטים שזורמים כרגע בינינו בשנייה. אומייגאד. איך החבילות האלה עוברות? אני חשבתי בהתחלה שזה עובד כמו סוג של רכבת הרים. שיש עליה מלא מלא קרונות, וכל פעם מעמיסים את החבילה הבאה, וזה נשלח כזה בטור ממש מסודר. זה ממש לא מה שקורה. ולמעשה זה רשת מאוד מאוד לא מסודרת. מה שקורה זה שכל פקט נשלח בצורה עצמאית באינטרנט. הוא יכול להגיע בזמנים אחרים. הן עוברות דרך קבלים ואנטנות ומרכזיות, ואם אני אשלח 5 חבילות אחת אחרי השנייה, יש מצב שכל אחת תעבור דרך אחרת לגמרי. לפעמים הפקטים הולכים לאיבוד, לפעמים חלק מגיעים לפני פקטים אחרים. כמות החבילות שאיבדנו תלויה באיכות האינטרנט ברגע הנתון של כל מי שמשתתפים בשיחה.
החבילות הגיעו ליעד, והגיע הזמן לחבר אותן למשהו קוהרנטי. המפתחים והמפתחות לוקחים בחשבון את כל הבלגן הזה, ואומרים לתוכנה איך לפעול במקרה של עיכוב בהגעה של חבילות או חוסר. וזה כולל כל מיני טריקים. המטרה? שנרגיש כמה שפחות את החבילות שנאבדו. ואז יש את הקטע של השיחה הרובוטית. אם חסר לנו לאורך יותר מדי זמן פקטים, אנחנו למעשה מורחים את הצליל של הקול לאורך אולי כמה חלקי השנייה, ואז יוצא מעין צליל רובוטי כזה. זה נשמע לא נתקעתי. אותו עיקרון תקף גם לוידאו. במצבים חמורים יותר עוברים להקפאה. ברגעים שהאינטרנט רגעית זוחל, במקום שהשיחה תתנתק לנו או תהפוך להיות מקוטעת, התמונה שלך לרגע קופאת. זה יקרה במצב שהמון חבילות לא הגיעו, או באו באיחור משמעותי. חלמתי על השר! חלמתי על השר! חלמתי שמגייסים אותי בחזר שלו! אני אגיד חיסרון של השיחות בזום. אני כבר לא יכול לראות תמונה שקרה קודם. אז מה שעושים זה שכן מוכנים לקבל איזשהו איחור מסוים. אז נגיד עד איזה 100 מילי שניות או כמה חלקיקי השנייה, אנחנו ננסה לאגור ונחכה לתמונה החסרה. ואז מה שיכול להיווצר למעשה זה שהרבה פעמים יהיה איזה פריז לתמונה, ואז פתאום זה ירוץ נורא נורא מהר. ופתאום זה מתחיל לתפוס את עצמו. זה יכול להיות או את הסאונד. בדיוק. יש מצבים שבהם האינטרנט ממש לא יציב, עומס משוגע. אז עוברים לתוכנית חלופית. אומרים למשתמש, תשמע, יש בעיות רשת, תנסה להתחבר עוד חצי דקה. לדוגמה, מנסים להתחבר במקומו, או לעשות רידייל אוטומטי כל כמה שניות, ובסוף, אם אין ברירה, אנחנו צריכים לנתק את השיחה. הדבר הכי גרוע שיכול להיות מבחינת משתמש, זה שהוא ידבר אל הקיר. וזה מה שקורה בשיחה בין שני אנשים. וואי וואי, מה קורה בשיחות ועידה? ההיגיון הבסיסי זהה לשיחות אחת על אחד, אבל הכל יותר מועד לפורענות. זה קל יותר כשיש בן אדם אחד שמוביל את השיחה. המערכת תשתדל לזהות את הדובר המרכזי בשיחה ולשדר אותו באיכות יותר גבוהה, לעשות לו פחות דחיסה. הבעיות מתחילות כשכמה אנשים מנסים לדבר בו זמנית. אה, לא, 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 כי לראשונה יש לנו שיחה באיכות וואו, וזה גורם לי להרגיש שזה קצת לא יאמן שזה קורה, ולקבל יותר טוב את כל הפעמים שבהן זה נופל. כאילו, אני מבינה למה, וואלה. אני די בשוק שזה בכלל קרה. אני מאוד מעריכה את הטכנולוגיה, אני לרגע לא מזלזלת. אני קשה לי עם זה שזה עדיין לא עובד טוב. אני גם בטוחה שבראיון הבא שאני אנסה להקליט, והיא תקע לי. אלה שיחות הוידאו שיש לנו, ועם זה ננצח.